זה באמצע התהליך. באמת המשפט הזה נכון. האמת שכן, מי כמוני יכולה להגיד את זה. בואי תמדי דרך הצעת נראה. אבל הבעיה עכשיו זה יהיה לי סמלה, זה לא יהיה לי חוץ. באמת שטוח עכשיו, זה בטוח. פתאום עשיתי סדר בארון, ואז אני רואה אותה. אבל תראי, זה ממש סמלה, אז באמת כאילו, המשפט הזה מה זה... רק רגע, אני אראה לאנשים איך את היית. אנחנו נמצאים במכון להרזיה ופיסול הגוף של תנית הפבר. כל זה בנות של הזו, וככה. הייתה שרון. אם היא יכולה, גם את יכולה. בואי, עכשיו תתחילי. מינוס 20 קילו בחודשיים.